שתי יממות לאחר שהסתיימה ועידת המדינות הבלתי מזדהות בטהרן, ראש הממשלה נתניהו מגיב לראשונה בפומבי על קניית מנהיגי המדינות ומזכ"ל האום לאיראנים. הם שמרו את דברי הבלע האנטישמיים של שליט איראן, וזה בהמשך לאמירותיו על השמדת ישראל. אף אחד לא קם, אף אחד לא עזב את האולם. בירושלים הביעו אכזבה קשה מההתנהלות של בן קימון, שלא רק הגיע לוועידה, אלא גם ישב לצידו של אחמדינג'אד, כשבמקביל מפרסם את הסוכנות הבינלאומית של האום, דוח חדש ולפיו איראן מתקדמת בהעשרת האורניום. הדוח מאשר את מה שאני אומר זמן רב. הסנקציות הבינלאומיות אומנם מכבידות על כלכלת איראן, אך הן אינן מעכבות כהוא זה את התקדמות תוכנית הגרעין האיראנית. על הרקע הזה נרשמות היום שוב התבטאויות ישראליות באשר לעוצמתו של צהל, כשההקשר כמובן ברור. צהל ערוך ומוכן לכל תרחיש. אנו נגיע לכל מקום, בכל זמן, ונגן על העם הזה. צהל כשמו כן הוא, צבא הגנה לישראל, ביטחונה ועתידה. וצהל הוא זה שידרש לתת את המענה וינתן האות. המזרח התיכון סוער היום, גדוש איומים ישנים ואיומים חדשים. אין להקל בהם ראש, אני בוודאי לא מקל בהם ראש, אבל גם אין להיבהל מהם. בד בבד, המתח בין ירושלים לוושינגטון מגיע לשיא בסוף השבוע, אחרי שהמגזין טיים מפרסם שארצות הברית החליטה להקטין משמעותית את מספר החיילים שאמורים להשתתף בתרגיל המשותף בין הצבאות בחודש הבא. צריך להיות ברור שהיחסים בין ישראל לבין ארצות הברית הם יחסים טובים מאוד. גם התרגיל הצבאי הקרוב וגם הבנה בסיסית לגבי מה שצריך לקרות עם איראן. גם המגעים שלי עם אנשים בכירים בארצות הברית, אני לא שומע על שום משבר חסר תקדים ביחסים. אלא שבמציאות, גם מהדברים של ראש הממשלה, המשבר הזה משתקף ועוד איך. נתניהו אומנם מדבר על הקהילייה הבינלאומית, אבל מתכוון ספציפית בין השורות לבית הלבן. אני מאמין שצריך לומר את האמת. הקהילייה הבינלאומית אינה מציבה קו אדום ברור לאיראן, ואיראן איננה רואה נחישות בינלאומית לעצור את תוכנית הגרעין שלה. בירושלים גם כועסים על מרטין דמפסי, הרמטכ"ל האמריקני, שביום חמישי האחרון אמר לכתבים באירופה שהוא לא רוצה להיות שותף למעשה תקיפה ישראלית באיראן. ובינתיים לקלחת הזו מצטרף בחדווה גם המועמד הרפובליקני מיט רומני. Every American is less secure today because he has failed to slow Iran's nuclear threat. In his first TV interview as president, he said we should talk to Iran. We're still talking and Iran's centrifuges are still spinning. בעוד הרפובליקנים מנצלים את הנושא האיראני לצורכי הבחירות, בירושלים ממשיכים לנסות ולהוציא הצהרה פומבית תקיפה מהנשיא אובמה, שאם יכלו כל הקיצין, ארצות הברית תתקוף באיראן. שר הביטחון ברק אמור לנסוע בין ראש השנה ליום הכיפורים לוושינגטון. המטרה היא לשכנע את אובמה לשחרר הצהרה כזו כמה ימים מאוחר יותר אל מול עצרת האום.